כאן פי ארבע ממה שישובים שם כאן, פי עשר, הכל יש שלנו, זה החורבות. חבר'ה מטורף, אנחנו בעזה, איזה כיף לנו. כולם הולכים לחזור לפה בקרוב, כולם רוצים. גם החיילים שמפנים אותנו, הם באמת רוצים להיות פה, הכל בסדר. מי רוצה לאכול תות? תות, אחי! עזה תהיה יהודית, זה הניצחון של עם ישראל. עזה שייכת לעם ישראל.